טרור הטיקטוק עדיין איתנו, שוב השפלה של יהודי, שוב תיעוד והפצה ברשתות החברתיות. התופעה הזו צוברת יותר ויותר תאוצה, למרות אכיפה נוקשה של המשטרה, ובמקום שתידח, היא רק מתעצמת. לו كنت حدود بسلاح لدفاع عن ارضي كبطخه كسخته محشور بواد الدم وفي رخصه مش قصه لو كنت הפעם, הסיפור מרתיח. כזה שאי אפשר להישאר אדיש בפניו. ערבים תפסו יהודי תמים בשער שכם, ככל הנראה במהלך השבת האחרונה, וחייבו אותו לדקלם פסוקים מהאסלאם, תוך שהם כאמור מתעדים זאת, ומפרסמים לאחר מכן ברשת הטיקטוק. אסמי אינסן. איש מן זמן. בתיעוד המקומם, ניתן לראות את היהודי הלבוש כחרדי, נאלץ לדקלם את הפסוקים מהקוראן. פעיל הימין ידידיה אפשטיין שפרסם את התיעוד בטוויטר ציין כי המצולם היה חסר אונים משום שלא היה ברשותו פלאפון או אמצעי אחר כדי להזיק עזרה. גורם בכיר המעורה בפרטי החקירה עדכן כי המשטרה נמצאת בשלב מתקדם של בירור האירוע ובימים הקרובים צפויה התפתחות משמעותית. אשהדו אשהדו אנא אנא לא אלהה אלהה אלא אללה אלא אללה רק לפני מספר ימים נעצר ערבי בשנות ה-20 לחייו בחשד לעבירות תקיפה, איומים ופרסום משפיל, כל אלו על פי החשד ממניע לאומני. במסגרת החקירה הותרו שני תושבי עיסאוויה כבני 18 שחשודים ממעורבות במקרה. נקווה כי כמו המשטרה, כך גם בתי המשפט, ירתמו לניסיון לגדוע את התופעה ולהטיל ענישה מחמירה על מחבלי הטיק טוק, שנראה כי הם רק הולכים ומתרבים.